הותר היום לפרסום כי כוח שבק עצר 10 פלסטינים שתכננו פיגוע לספינה של חיל הים. האירוע המדובר התרחש לפני כחודש במהלך פעילות ביטחון שוטף של כוחות זרוע הים בזירה הימית הדרומית. במסגרתה נעצר כלי שיט אשר חרג מאזור הדייג והמפליגים בו ביצעו פעולות איסוף על כוחותינו. אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום למפקד פעולת הסיכול בזרוע הים, רב סרן דניאל פרץ. אהלן נועה, מה שלומך? מצוין, אתה אחד המפקדים, צריך לומר, באירוע המעצר וסיכול החוליה. בואו רב סרן פרץ, תחזיר אותנו ל-12 במרס, לרגע בו אתם מזהים את הסירה הזאת חורגת משטח הדייג המותר, ועד הרגע שאתם מבינים שכנראה יש לכם ביד חוליית טרור ואירוע רציני מאוד. אוקיי, אתה מחזיר אותי למקום מעניין. קודם כל, בעצם אנחנו נמצאים בלב של פעילות שגרתית, כמו שאנחנו עושים כל יום, כל השנה, כל הזמן, מבצעים בעצם ביטחון שוטף מול חופי רצועת עזה, כשהמטרה היא הגנה לאזרחי מדינת ישראל. בעצם מה שאנחנו מזהים, דבר ראשון זה חריגה. חריגה מאזור הדייג המותר, כלי שיט שבעצם מפליג ונמצא באזור שאסור לו להיות. דבר שני, אנחנו מזהים סממנים נוספים שבעצם מעידים על כך שהכלי שיט הוא חריג גם בהיבט כמות האנשים שנמצאים עליו, גם בפעילות שהם עושים על הכלי שיט. ואנחנו מבינים שזה לא אירוע שגרתי, וזה לא אירוע שקורה פה ביום-יום. באותו רגע אנחנו מחליטים להיערך עניין של סדר גודל שעה, שעתיים, שלוש. אנחנו מחליטים להגיב, ואנחנו בעצם מגיבים בעוצמה, במהירות. משתלטים על כלי השייט, לא נותנים להם זמן בכלל להגיב, להבין מה קורה מסביבם, להבין איך התפתח והם איך הם הגיעו לסיטואציה הזאת. ובסופו של דבר כלל המחבלים מוצאים את עצמם בבסיס אשדוד, עצורים, ומובלים לשבק לחקירות נוספות. מתי אתם מבינים שביד שלכם הייתה חוליית טרור שתכננה לבצע פיגוע, צריך לומר אפילו מגה פיגוע, כי אני מניח שברגעים הראשונים אתם עוצרים אותם, מביאים אותם לחוף, מביאים אותם אחר כך לחקירת שבק. בשלב הזה אתם עוד לא מבינים את המניע המלא של חוליית הטרור. אז מתי בעצם אמרו לכם בפעם הראשונה שמדובר בסיכול של מגה פיגוע? צריך להגיד את זה. אמרת נכון, אנחנו לא יודעים להגיד בוודאות, במיוחד לא בים, על מה מדובר בצורה שהיא חד משמעית. כמובן שרק לאחר חקירות השבק בעצם נסגרו כלל המעגלים והאינפורמציה זרמה אלינו. אבל האינפורמציה זורמת מהר מאוד, ואתה מבין שאתה היית חלק מאירוע שהוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי. וזה, כמו שאמרת, הבנו אחרי, אבל גם תוך כדי הביצוע אנחנו מבינים שיש פה משהו שהוא חריג והוא שונה מפעילות שגרתית שאנחנו עושים ביום-יום. טוב, אז בואו ננסה להסביר ביחד לצופים את המשמעות של סיכול אירוע כזה, כי על פי חקירת השבק, החוליה הזאת תכננה לבצע אירוע, קודם כל של הסחת דעת באמצעות סירה אחת, ואז פיגוע באמצעות ירי של טיל קורנט לכלי השייט שלכם, ואולי אפילו גם לחטוף גופות חיילים לצורך מיקוח. המציאות רחוקה, אבל ננסה להסביר לצופים, כמי שמשרת על הים, מה המשמעות אם חס וחלילה הפיגוע כזה היה חס וחלילה יוצא לפועל? תראה, ננסה להסביר בצורה מאוד פשוטה. כמובן שהמשמעות היא משמעות לאומית. זה לא משמעות פרטנית, זה לא משמעות כלפי חיילים מסוימים או כיוצא בזה. בעצם פגיעה בדבורה, בכל סדר שהוא, אם זה הדבעתה, אם זה לבצע ירי נונטט לעבר כלי שיט, זה מוביל אותנו למקומות אחרים. ברור. כמובן שאני לא יכול לפרט לך לגמרי, כי אני לא זה שמקבל את ההחלטות, אבל זה לא משהו שקורה ביום-יום. והרצון לפגוע בכלי שיט, הוא מוביל אותנו בעצם למקומות שאתה יכול להבין לבד כבר איפה נמצא את עצמנו, אם עניתי לך על השאלה. כן, בהחלט. רב סרן דניאל פרץ, תודה רבה לך על השיחה הזאת וחג שמח. חג שמח. חג שמח.